Rafael Nick. Top. שמע גלילה, לא מסודרים. איזה חזק. באיכות גרועה. וואי וואי, בהופעה של הקו אחד. אוי, כן. הם זה, ברקון... אל תסתיר. אוי, שזה אומרי. נו, יופי עידו. חפשנו את כל המהלך הזה. כך. הצטרף אלינו גן. חולשן לענייני נוער. עידו גרדי. אנחנו דוגי. כן, אתם יכולים לראות משחקים פה מהנוער. יותם שולמן, מסגל החלוצים כרגע, ועומר לוינסון, הוא כרגע בחוץ, נכון? כן. כן, אידו, כפי שאתה רואה גם מיטב מדינה. גם מיטב מדינה. אכן. די, אתה מפחיד אותי. אוף ישראל! בום. אוי ואבוי. יפה של גלבוע גליל עליון. גלבוע גליל עליון. אוי ואבוי. תגיד הכלב עוד. רגע. רגע, אני לא יכול להסתכל איתו. שנייה, שנייה אני בא. וואו! יואו! יואו! יפתח מוריד פה איזה חמישה אנשים. העיקר הוא חולה. חולה. אם זה מה שעושה שהוא חולה, אני לא יודע איך הוא במצב בריא. הופה. טוב, אז יש בחור מת על המגרש. אוי. אה, קמנו תחייה. טוב, זה עזור המוח. שוב. וזה וואפה, אני אומר לכם, הרכש הזה יעשה לנו ניסים ונפלאות. איי, איי. ו...
כולם באופסייד, אוי זה טרייקל, קאדי עם הקקון, אם אני לא טועה זה הקקון. נפלא. כן ישראל, כן. אוף יפתח. נפלאה. אני מכיר אחרי הכדור. אוי אין פוקוס, אוי אין פוקוס. מי זה הסעיר הזה? לא יודע. מה קורה איתו? תפסיק אותה לזוז. איזה אדמה של חזירים. קאבי מתקן ללא הפסקה. Again. Salam to those who tell me off the point. Wait a kink. Oh, Schulman. Adieu, Fabio Rachel. יפה מאוד של מספר 5. יאללה. את הדבש. הופה. יפה. יופי. אני משומת שם הראש, לאוקר. אוף, אייפלס. איזה שמן, טוב תקן. סעיר. תימני מול תימני. הבן אדם הכי סעיר שהייתי בחיים שלי. אוי הפז! יניק. חברה של מטומטמים. איזה איכות זה אתם? מטאנק. לא, אתה לא. כיבת. איזה גמד. יאו יא מניה! אתה הבטחת לי! טוב שפי!
Tantas dos malé. Que mal. Ci sono tutto telefono, te lo dico. Ah, sì. Ehi, di si su. Evinghe! Evinghe! Lainan! Evinghe! Try for sure. עכשיו הוא יצריך לבעוט פנימה, אם לא, התראה זה לא שווה כלום. אם אני לא נגדו, נשחק מול... מול אשקלון? נשחק לא משהו. במשחק מול אשקלון אני צריך לעשות את זה? אני לא צריך לקבל טראי. בוא נצלם את הגליל, תגיד זה. גליל די פח השפע, זה משחק די מאפן. תראה חברה של ציצות, תראה איזה חריץ יוצא לחמש, תראה לו את החריץ. איזה יופי של חריץ. סתונים לבנות, מסוגנות. חריץ מאוד מאוד בולט, זה מאוד מגעיל ולא יפה ולא נאה. מזכיר את הדורדור שלנו, כמובן. וזהו, המצלמה נכבד. כן, צלם לך אותו? בחור מאוד מאוד צעיר. משחק התחיל. שמו, אין סוללה. Ah, the family! Classy! Kick-off! כיף לא מבוא לשחק, אה? כן. לא, זה נורא. זה ממש לא כיף. אתה לא מבין איך אתה עושה חשק. אתה לא מבין איך בעולם לשחק. גם כל היום פה אין לנו מה לעשות. נציגות נכבדת של הרוגבי טור פרנס 2016. פגישה מדהימה. רוגבי טור פרנס. מרסי קוקו. מרסי קוקו. מרסי קוקו. מרסי קוקו. ימין יפים, אה? ללא ספק. הליגה. החדר של החברים שלנו. אנחנו נהיה בוגרים ב-18. שנה הבאה. שנה הבאה בטוח ניסע. לא בטוח, אבל איך בא לי? יש סיכוי, יש סיכוי. וואי, סוי, הלכה לעשות באופן קריטי. ממש, עוד שאני אכבה. דוד, סתום את הפה! מה קרה? מה קרה? בן זרק מקדם, כאילו ארדיק שלו. מה זה? נפל על צי, נדבק לו על הכתף. גרס די, גרס די.
קדימה חמש קילו. קדימה, קדימה!
דוידסון. תסגור את השני מטר, אין לזה תוכנית שלי.